טוקר בשישי לרגל 45 שנות פעילות בלי הצהרה. פז רובינזון יצא לפגוש את משה כהן, מנכ"ל הארגון, ולשמוע ממנו על מוקד המצוקה, מערך ההסעות, המרפאה של השיניים. בואו נראה. השירות הזה הוא שירות שעובד 24 שעות ביממה, כולל שבתות וחגים. בשבתות וחגים השירות ניתן על ידי שאינם יהודים. השירות ניתן בחינם ככל שירותי הצהרה. בעצם כל אדם בבית שמבקש לקבל שירות שנמצא איתו, שילווה אותו, חלילה בעת מצוקה, אם הוא עובר אירוע לב, אם הוא חלילה נפל, החליק באמבטיה, קרה לו משהו, הוא מרגיש בודד, או כל מקרה אחר, ברגע שהוא נותן לחיצה, אנחנו מזהים מי הבן אדם. השירות פה, יש בו משהו שהוא סטארט-אפ של יד שרה, שהוא נקרא חיישן נפילה. החיישן הנפילה של יד שרה הוא חיישן שברגע שאדם במידה והוא נפל, הוא לא הספיק ללחוץ, הוא לא נספיק לתת את הלחיצה במשדר המצוקה, המשדר מזהה את הנפילה לבד, הוא לא צריך את הלחיצה. ברגע שהוא נפל, המשדר מפעיל פרוטוקול, הוא פורץ מצוקה ומפעיל את הצוותים המקצועיים שיושבים כאן בתוך מוקד המצוקה. אז במידת הצורך אתם שולחים צוותים שיגיעו לאותו אזרח הביתה? בהחלט, אנחנו שולחים עזרה ראשונה, משטרה, כיבוי אש, בן משפחה או כל מה שהוא צריך, שולחים אליו את זה הביתה במיידי ונותנים לו שירות מציל חיים. והצרה בעצם בנתה מערך שעוטף את האדם בכל סוגי השירותים. לדוגמה, משדר מצוקה כדי שישאר בבית. חדר מיון של יד שרה כדי שהוא לא יצטרך חלילה להגיע לחדר מיון. הוא יגיע ליד שרה, יקבל את השירות ויחזור הביתה. שירות הנכוניות, שירות שלוקח אנשים מרותקים וכיסא גלגלים או כל בעיה אחרת, לקחת אותו מהבית לבית החולים או לבית קפה או למסעדה ולהחזיר אותו לבית. בן אדם שצריך להגיע לבית חולים או לכל מקום אחר, לוקחים אותו, הוא עושה הזמנה דרך המוקד של יד שרה, ולוקחים אותו מהבית למקום, הלוך וחזור, בתיאום מראש. אני רואה שאתה ממש מכיר את הפציינטים עצמם, את השמות, את כולם. כולם מטפלים בהם יפה, והכל ממש כמו שצריך. שירות טיפולי שיניים לקשישים בבית. שוב, אדם לא יכול לצאת מהבית, הוא צריך רופא שיניים. הוא לא יכול להגיע לקופת חולים, הוא לא יכול להגיע לבית חולים. אנחנו מביאים לו את הרופא הביתה, שיעשה לו את הטיפול במיטתו, בביתו של אותו אדם שצריך את השירות הזה. אנחנו מטפלים בהם בבית, אנחנו נותנים מגוון רחב של טיפולי שיניים במסגרת הביתית, בין זה אם זה עקירות, תותבות, טיפולי שורש ואפילו גם סתימות. אנחנו עושים את השירות הזה כבר למעלה מ-6 שנים. זה יכול להיות גם עזרות ראשונות, גם טיפולים של תחזוקה, בדיקה ראשונית, שיננית, ניקוי אבנית. במידה ויש צורך לעשות צילום למטופל, אנחנו יכולים גם לבצע צילום מקומי. יד שרה זהו הבית חולים הגדול ביותר היום בארץ. למעלה מ-6,000 מאושפזי בית. יש להם מיטה, מנוף, מחולל חמצן, סאקשן, מכשיר הזנה, מציטורציה, ציוד מציל חיים בבית של אותו חולה. זהו רעיון יד שרה. איזה יופי, יד שרה. אבל עכשיו אנחנו לקראת שבת עם...